J'ai ton griffe, mais quand c'est pas le 5 en cours, on sait que ça s'en écoute d'achat. Parbaim de Hamesh pound, un azem, monte stream, chichin de Hatilo, gamin de Chani. Plateau. Esser. Esser. Echad. Chetzi. Esser. עשר, אחד, חזק, חבל, חזק, שופט, לא, זה לא עובד, צלם, יאללה, תן, גו, קהל, תראה את השעון הוא מת לקבל עוד איזה אחד בראש נראה לי, מושיקו! תיזהר שם! איתי, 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 איציק, רק אל תעבור באמצע פה. איתי, תמס לסרג' את התוצאה שלך. תקשיב, ותרשום לו שעשיתי ציבור ועברתי לשני. לא לעבור פה באמצע. לא, הבעיה שאם אתה עושה ברצף, אתה תורף את עצמך לדאבל. חייל, הוא משתחרר עכשיו. Come on!
לחכות. הוא לא חייב לחכות, הוא לא חייב לחכות. טוב, טוב, מושיקו! הוא עשה 25 דאבל אנדר בסיבוב השני. יאללה, הוא עצר פה. טוב, מושיקו, טוב! הוא בקצב מרגיע. יאללה, דקה וחצי יש. יאללה. עוד ארבע מושיקו, זה כלום. 3-1. זה 13, כמו זה. 13 פעמים, כמו זה. עוד ארבע. Julian!
שלא יצטרך לעשות אותו פעם אחרת. יאללה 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 שני כלים. עכשיו הוא משפר. פתח! אפשר לסגור לו את הוידאו? מה? כן, כן, זהו.